verdammt, verdammt, na, na. נתתי לך לחשוב שאולי יש סיכוי, אולי יקרה. בואי שתעשה נגד תומר. גם תומר לא שיחק בזה. תן את תומר מולה. תומר, תנסה הורדת ידיים. אחת המכוערות בארץ ובעולם נשבע. את רוצה עוד סיבוב, הורדת ידיים, או שאני אעשה נגדו? ריפר, תעשה. בלונדה נגד בלונדה. בלונדה קופה. איך משחקים? מה עושים? לוחץ מלא פעמים A, מלא פעמים D ביחד. A, D, A, D, A, D, A, D. הצלחה. את יכולה פה לשחק בחצים הנה הוא מצליח, ריפר. או שאתה סתם נותן לו. אומייגאד, מה זה היה, אחי? נייס, נייס. רימץ'. אין לי מושג מה זה היה, לא. שברת את המקלדת? כן, שברת אותה. לא, לא ממש. יש פה בונג לעשן. אני תנסי את זה פה, על השולחן כאן. זה יצבע את כל המסך בערך. תגיד, מה זה המשקעות ההפוכים האלה? תומר, תנסה את זה. את זה על השולחן. מה, בונג? כן. תראה מה זה יעשה לך. בדירה, במשרד. אוקיי. טסתי עם זה אפילו. בואו נתראה אותה אחרי הצ'ייסר, אני בהלם. יאללה, אפ, אפ, למטה. יותר נכון, יאללה, דאון, דאון. תראה, היא לא הולכת. וואי. בואי תראי פה בתוך החדר, הפרזידנט של המוטוסייקל קלאב יכול להתחיל חוזה עם... את רואה פה על הקיר פוסטרים? אז אני הפרזידנט, אני יכול פה להתחיל גן ראנינג, מה אתם רוצים? אאוטריידר, גן ראנינג, טורסט. גן ראנינג. גן ראנינג. ואני יכול גם להוציא את כולכם על אופנועים, שנייה. עכשיו בואי תראי את האוטו המעופף. רואה הלבן, כנסי הלבן. הדלוקסו. לאן תולכת? מה עושים? קודם כל תחזרי אחורה, כנסי לאוטו הלבן. אני? כן. איזה אוטו הלבן? בוא תביא אותו לפה. איזה אוטו הלבן? הוא רוצה שתראי את האוטו שלו. יש מה, הכל טוב. נכון, הוא הרס אותו, תראה איך הוא נראה. זה רק הוא אוטו של לגו או משהו. זה במקום דלוריאן, זה דולריאן. את עולה? היא רוצה לנסוע באופנוע שלה אולי. טוב. בואי, אני אנהג, בואי. פשוט תביני את העיקרון. תן לה לנזוג. רואה? וואו, איזה יופי. תן לי נוג, תן לי נוג, תרד, תרד. סבבה, רק רציתי שהיא תבין. הכל בסדר, אני יודעת איך לזאת. פיר. למה הבאת אותי? כנסי, כנסי, את נוהגת. מה עושים? חצי אקס. נוסעים ליד. אקס פעם אחת. תלחצי אקס. לא, זה לא נותן שום דבר.
מה פתאום? זה כן, תעשי אקס. לא להחזיק את זה, רק לחיצה. אה, צריך לעמוד. היא לא יכולה לעשות את זה ב... עכשיו קונטרול. W וקונטרול. קונטרול ו-W. אוי. שמע. גאד. רגע, איך היא... למה היא לא עולה? קונטרול. קונטרול? תחזיקי קונטרול ותחצי W. לא, זה לא קונטרול, זה 5 עצמי. ו-8. בסדר, גם טוב. ואת יכולה להשתמש בעכבר לראות טילים. בסדר, לא צריך. תיסי לנקודה הצהובה עכשיו. נחמד, נחמד, העיקר שאהבת. זה כמו בסרט Back to the Future 2. היעד הצהוב זה היעד שלך. תמיד באיזשהו שלב את יכולה לעשות אקס כאילו די ארוך ואז לבטל ולנסוע על הכביש. איך אני אמור לצאת לשם? איך אתה אמור? תחכה לנו. טוב, תעשו את זה. זהו, תעשי אקס ארוך. לא ארוך, כאילו יחסית. לא, שהיא תהיה בחוף. אי אפשר לשבור את הגדר הזאת אחר כך. אי אפשר לשבור את הגדר. תעברי את הגדר רק. אבל תעשי W, אל תביישי. זהו, תעשי X. X, X, יופי. אצלה זה 5. אנחנו הולכים אליהם, יש פה הרבה אויבים. לא להרוס את האוטו הזה, אנחנו צריכים אותו. תדאג, don't worry. תעלי על המטוס, תקחי נשק. כן, צריכים לקחת כזה. ובואי, נראה לי שאני נהג הפעם. מה, הם רוצים שנעלה לאוטו? כן. די, נו. איזה בסה איתה. לא, לא, אני יכול לסייח שבא לי. אה, לא. נו. פאק, הלך לי אופנוע. טוב. מי לא קחה אופנוע? מה אתה אומר, אי אפשר לסע פה באופנוע. מה, אתה נותן לי לנהוג? תראה, אני בהלם. אתה לא רוצה לנהוג? אלינה, את רוצה לנהוג? אהה, אהה. הנה, קחי את המסעית הזאת. תומר, איפה אתה? אנחנו נלווה אותה. שדה תעופה. או, הנה, אני רואה פה איזשהו מסוק שאני יכול לקחת לי. יתרו, איפה אתה? חכי לי, אלינה. אני הולך לאופרסור. אתה רוצה את האופרסור? אתה לא חייב לעלות לטראק? לא, רק אחד נהג. השני, אחרים מלווים אותו. טוב, אז תהני, תהני. מה קרה? רגע, וכל החבילות עלינו? לא, זה בטראק. אז מה לקחנו מהמטוס? המסנו את המסעית עם נשק. הפרענו לה אלה באמצע. את צריכה לקחת אותה ליעד הצהוב שלה. מפה. וואו. אופס. איזה סלטה. אני
מה זה עצוב שהיא הלכה, אחי? מי הלכה? מה זה הלכה? שהיא לא הייתה כאן שבאתי. נרדמה. כנראה. אופס. עדיין מבאס, אחי. אה, בסדר. אתה לא מבין איך היא חגגה לי ביום הולדת, אחי. מה עשיתם? אה, מה זה כיף. היא עיצבה לי תמונות כזה ושלחה לי, והיא רשמה לי ברכה ממש כאילו גדולה כזאת. ושיחקנו מלא, אחי. היה ממש כיף. ראו שהיא השקיעה כאילו, ראו שזה היה חשוב לה. חמודה, אחי, באמת. מה קרה? פספסתי. אני הגעתי. את יכולה גם לשבור פה ולעלות בדרך לא דרך. אני עם המסוק פה מעל. משקיף. אם אין לנו עוד אנשים בסשן הזה, זה היה אומר להם להפריע לנו ולהילחם איתנו. אני שובר להם את הראש. אבל זה כאילו אמור להיות הכיף, אתה... You're supposed to enjoy it. אתה אמור להנות מזה. איזה כיף פה, אתה רואה פה. אני טס, זה משהו שוב לי. כיף להילחם עם שחקנים. כיף לך שהוא בא להפריע לך? אם הוא לא צ'יטר, אז אתה... הנה, אתה נמצא על אופרסור, זה נמצא על דלוקסו, זה נמצא על הליקופטר. לא כיף, אחי. אז מתחילים מלחמה. אני צריכה עוד 30,000, יהיה ל-400. בואי לפה, בואי. עוד 30,000. אוקיי, נעשה עוד 30,000 עכשיו. בואי לפה כבר. היי! אה... שמור על הטון שלך, שמור על הטון שלך. אה... בבקשה. הנה, אני אתחיל עוד משימה שתיתן כסף. 30,000 בדיוק היא יכולה לתת. את צריכה לחסוך, את צריכה לחסוך $1,000,000 שיהיה לך כסף למשרד. מה נראה לך, גיא דמק? אני צריכה $1,000,000. צריך לחסוך $1,000,000 שיהיה לך בצד. לימים קשים. אני נוסע לעיר, אחי. סע לאן שבא לך. מה זה, אני חוטף אותה. אתה יודע שהיא בלייב. לא, לא. כבר מזמן לא. כמה סבים יש לך? שתיים. מה אתה דואג? צריך לחשוש? אה? בסדר, בוא נגיד שאם אני ארד למכולת לא יזהו אותי. עכשיו אני חושב... הנה המשימה הזאת תיתן 30,000. תקשיב, את חייבת לשנות את השפה ב-GTA, זה דבר ראשון. מה צריך? לשנות שפה. למה? אני מבין שזה רוסית וזה נוח לך והכל סבבה, אבל אחרים לא יכולים לעזור לך. אבל מה? אחרים לא יכולים לעזור לך. אני עכשיו רוצה להגיד לך לעשות משהו. אני לא יודע, אני לא יודע מה זה פנימאי עכשיו. אני יודע מה זה באנגלית. ואם אני אוכל לעזור לך, אז גם לך יהיה הרבה יותר קל. קיצור, את חייבת לשנות את זה, וזה לא באמת, כאילו, אני מבין שזה ברוסית. אבל יש להם גם שפה משלהם, דברים שלא באמת קוראים להם באנגלית. נראה לי שחלק מהשמות אצלה זה באנגלית. כי זה לא יכול להיות שלא, אתה מבין? יש כן, להם יש מושגים. שמות פה למשימות, כן. שמות באנגלית. בנק פליקה. הנה, את חייבת לשנות את זה. הנה, היא רואה את השם של הבנק. אם אני... נצליח, אין בנק. טייק אאוט. מה זה? מה זה המשימה הזאת? כשזאתי מדברת ב... זה נקרא רוברי אין פרוגרס.
המשימה. כשהבחורה מדברת בטלפון, את שמעת אותה באנגלית או ברוסית? באנגלית. אני רואה את הרגעים רק ההגדרות. רק התפריטים. כן. לא מאמין שהוא הרג אותי. כן, בועטת בו. למה אני לא מכיר את המשימה הזאת? אתה לא מכיר את רוברי אין פרוגרס? כי אתה לא משחק כבר, אתה עם המאני שלך. לא צריך כלום. לפני שנה זה יצא. זה יצא... זה כאילו אתה פורץ לפליקה. זה יצא עם הטרור בייט. זה כל פעם בנק אחר. מכיר. זה דרך הטרור בייט, נכון? כן. מי הרג אותי? שוטרים. קחי את זה. רכב, מטוס, מסוק, משהו. איזה בקשות יש לך? לא מתן את האופנוע. לא ברחתי, אני צריך לאבד משטרה. אוי! אוי. אחי, אז זה אצלי, אל תדאג. אוי. את יכולה ללחוץ E. ו-X. נפתוח כנפיים וקונטרול. רגע, אני רוצה להיות טרה. לא, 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 לא. או שתיסי בו כאופנוע רגיל. שיט. ביד. אוקיי, רק להגיע לשם. למה לא נוסעת? תרדי ותעלי. אחד, יס. הכל יהיה טובה, הכל יהיה עבור. אתה מכיר את טובה? אתה מכיר את טובה רובינשטיין? טוב, אני עושה שנייה סיבוב בעסקים שלי, אני רוצה לראות שהכל מסופליי. אוקיי, אז תן לאלינה להרוג אותך. לאן נוסעים? צריך להרוג את ריפר, את רואה? הוא יצא מהמועדון, אז זה אוטומטית מפעיל משימה להרוג אותו. מה? קיל מי. לא עם האופרייסור, מה? את רוצה... בוא'נה, היא רוצה... תעמוד שם. מה פתאום? אני לא מת מטילים. לא מת מטילים. לא. תודה. הוא מת מבחורות, לא מטילים. אני ארוג אותך. אני גם מתאבדה, אחי. אם אנחנו מטילים, אז מתנו ביחד. ברור. אה...
מצחיק. תמיד טוב, אבל שתמיד נורד לי כואב לי להחשיב. את יודעת להטיס מטוס? אני? כן. אחי, טוב, אני אומר בוא תנסה. בוא נעשה את הפורזן קודו. אחד קצר. אבל ממש שבקשה. מה קרה? צורק כבר עד לשם נראה לי. אוקיי, סבבה. לפני שאת הולכת תנסי את זה. שנייה. ריטו, בוא לפורזן קודו. לקחתי, אני עושה סיבוב בעסקים. כמה זמן לא עשיתי את הסיבוב הזה, אלוהים ישמור. שלחתי הזמנה, סקרי בג'וב ליסט. יש לך הזמנה. תומר, אתה רואה את זה? מה אני צריך לעשות? בג'וב ליסט. לא, בג'וב ליסט. הזמנה. לפורזן קודו. כמה עסקים יש לי למכור, ים עמי, האחים. ריפר, אתה בא שנתחיל בלעדיך. אני אתחכה להיות 2 מינית. אין 2 מינית, היא הולכת לישון עכשיו. אז 1 מינית. בוא, אנחנו צריכים אותך. תעשה את זה אחר כך. תעשה את מה שאתה עושה עכשיו אחר כך. דקה, עוד שנייה. עד כמה אתה עושה? 10. אני עושה קצר. שים 15 ותראה, אני אנצח אותך. טוב, בוא 15. יאללה, ספור עד 15. אני הולך להיות קל, אני לא רוצה לפוצץ אותה כל הזמן. בוא, תבוא עליי. 15 הריגות. טוב, אני אבוא עליי. אז אני אעשה 20, אני בא עליך, אני מור... זה המטוסים, מה שעשינו מקודם. זה 20. הנה, שנייה, 10, 9, צפור, צפור על בש. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, איפה ריפר? איפה ריפר? אוי, כאילו נשארתי משהו אחר. יופי, אנחנו מתחילים. פנינה במשימה הזאת, כל אחד במטוס הורג את כולם. זה כולם נגד כולם. את ממריאה עם W? את לא רוצה? לא רוצה. לא רוצה? לא, נבטל את זה? חבל. נבטל? לא, תמשיך. אוקיי, אני אעשה קצר, אז 10. מה זה 10? הוא לא מספיק, הוא מת. התחלתי. 624. ונוס לא אוהבת את זה, אתה יודע? ונוס שמים את זה עם ונוס, היא הייתה מתעצבנת. אני מאוד אוהב את המשימה הזאת. לא, אני יודע. אתה מאוד טוב בה. קודם היה את חגי, אני הייתי AFK, הוא התחיל להרוג עם W ותכנסי G, תכניסי את הגלגלים. תודה. הרגת אותה מיד. תמרי עוד פעם. לא רואים את מי אתה הורג, רק כשאתה מכוון עליו. אתה יכול לקרוא זד. אוי. לא, אני עכשיו אמות. את יכולה להטיס עם העכבר, תחזיקי W לחוץ. אני
את ה... לא, את הלחצן שמאלי לחוץ, ותטיסי עם העכבר. ו-W לחוץ כל הזמן. W ו... ככה אני עושה גם. לא עושה, לא עושה, לא איך יורים לא דרך העכבר? עם W, עם הרווח. סבבה. יש לך כמה כלי נשק? לא, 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 לא! וואו! אתה לא מסתום מצאתי, אחי. לא! אני באתי להרוג את השאריות של המטוס, חשבתי זה אתה. אלינה, תרגיע את ריפר. טוב, בונה. יייק. יו, איזה מזל יש לך אליי. קומיטד סויסייד. היית נמוך. בואה. לא שאם אני רוצה ווין, אני הולך רק על אלינה. או רק על תומר. גם אפשרות. עזוב את אלינה, בואי אליי, כן. אני מוריד אותך ואת תומר. ספרתי כבר את תומר. את מצליחה, זה מעניין לטוס פה. ריפר. לא, פפו! עוד שנייה הורדתי שם מישהו. אני רואה את תומר מנסה לרדוף אחריי. אני רואה אותי תופס לך. אלינה התנתקה. זהו, את הולכת לישון? גוד נייט. הלאה טוב. גוד נייט. הלאה טוב, הלאה טוב. הלאה טוב. אין, בנות לא אוהבת את זה, רואי. טוב, היא גם עייפה. בלי קשר. אתה ראית פעם בת שאוהבת את המשימה הזאת? איך אני יוצאת מפה? דיסקורד, יש דיסקונקט. יש לי כפתור כמו שפופרת של טלפון. נכון, דיסקונקט. או לחיצה ימנית ליד השעון, קוויט. איך אני יוצאת מפה? כאילו חטפנו אותה. אני בשוק. אחי, פעם ראית בת שאוהבת את זה? גל גם שונאת את זה. אבל היא גם יפה, הייתה הולכת בלי קשר. כן, נכון. לא! תראה, אני תיקו איתך, אחי. איזה מזל שהייתי שקוף. מה זה אחי, אני נהנית שקוף, אני בהלם. די, אבל איך היית מעליי, אחי? וואלה, לא פייר, שתדע. נתתי לך קרב טוב. הנה, עכשיו תומר יכול לקנות את ה-Vehicle Warehouse שלו.